שלום לי, בר מפר. אהלן. מה שלומך? טוב מאוד, תודה. מאמנת כושר אישית, אני באתי לאימון אישי. אחלה. יאללה, קדימה. אז היום נעשה אימון פונקציונלי, שזה אומר בעצם, אנחנו נכניס פה גם שיווי משקל, גם מערכת השרירים וגם מערכת העצבים. מה שיש לנו פה בעצם זה מכשירים שהכל בעצם עובד על אוויר. זאת אומרת, גם הכדור הפיטבול, גם הקיפודים, כנ"ל הפיתה. שזאת במקול עם אוויר, ואז בעצם... פיתה לא אכילה. לא אכילה. ואז בעצם זה לא יציב, וכמובן הג'אמפר, הבוסו. אוקיי, מעניין. אז בעצם אנחנו עובדים פה עם מכשיר שזה בעצם, הוא חסר שיווי משקל, ואז למעשה אנחנו צריכים גם למצוא את השיווי המשקל שלנו, גם מפעילים פה את השרירים, וגם מערכת העצבים, למעשה הסנסורים עובדים. עכשיו אנחנו יכולים בעצם כל פעם... להעלות את רמת הקושי על ידי, בוא תעזור לי. כן. אם אתה נותן לי יד, אז למעשה אנחנו מתחילים ואתה עוזר לי, ואז זה בעצם, זה קל. אוקיי. רמת קושי טיפה יותר גבוהה, ללא עזרה. אוקיי. עכשיו אנחנו יכולים להוסיף גומיות, להוסיף משקולות, וכן הלאה. עכשיו אנחנו יכולים לעלות עם שתי הרגליים. אותו הדבר, בהתחלה בוא לידי, אתה עוזר לי, לדוגמה, לך טיפה אחורה. כן. אתה עוזר לי. אני יורד איתך גם. יורד איתי גם. ואז אפשר יד. יד. אפשר ללא עזרה. ללא עזרה, אוקיי. ואז אפשר להוסיף משקולות וכן הלאה. פיטבול. פיטבול, יש לנו פה למעשה המון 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 תרגילים, שזה למעשה מהרמה הכי פשוטה, של אנשים מבוגרים, ילדים, שיכולים פשוט לשבת, נשים בהיריון, לפני לידה, אחרי לידה. תרגילים קצת יותר קשים, שפה אנחנו למעשה... הידיים שלך נראות יותר טוב משלי, כן? תמשיכי. מכניסים פה את כל הגוף לפעולה. גם ידיים, גם רגליים, גם שיווי משקל, החזקת בטן. תרגילים כאלו לדוגמה, שכל הגוף עובד, רגל אחת, רגל שנייה. כל הגוף עובד, כל הגוף נכנס לפעולה ופשוט אפשר להעלות את רמת הקושי לאט לאט לפי דרגת הלקוח. אני נראה לי רגע צריך... כן, תמשיכי. מכשיר נוסף שיש לנו זה ה-TRX, שזה בעצם חדר כושר נייד. לוקחים אותו לכל מקום, אפשר לעבוד איתו בבית, אפשר לעבוד איתו בפארקים, בחדר כושר. כל מקום אפשר לקשור, זה בעצם רצועות שלמעשה כל הגוף נקשר אליהם ועובדים במשקל גוף. זה למעשה ממש חדר כושר נייד. אני תומך בגישה שלך, אני מאוד מתחבר לגישה הזאת. באמת, אני עובד ככה כל החיים שלי, על משקל גוף ועל עזרים כאלו ואחרים. בוא ניתן לך תרגיל. כן, קדימה. בוא נעשה את תרגיל הסקווט, שאנחנו עושים אותו בדרך כלל על האדמה, אוקיי. שזה רגליים אחת מול השנייה היציבות. נכון. לסגור טיפה כפות רגליים, ידיים פה לדוגמה, אוקיי, ברכיים ישרות סגורות, ומבט למעלה, גב ישר, טוסיק אחורה. אוי, נראה לי יצא משהו. ועלה חזרה למעלה, קצת יותר נמוך, אבל עכשיו אנחנו עושים את זה... כן, יש לי ג'ינס, בעיה קצת. עכשיו אנחנו עושים את זה על הטוגו. הכפות רגליים ישרות. ישרות. ברכיים סגורות, לא לתת להם לברוח, בהתחלה נתן לך ידיים. אוקיי. קח את הישבן לאחור. בדיוק. אוקיי, עכשיו לסגור יותר את הברכיים. יד אחת. אוקיי, לא לתת לה עקבים, עוד פעם, ועכשיו בלעדיי. וכן הלאה. עזרת לי. איי! אוקיי, אז בעצם כל זה, זה תחליף לחדר כושר, אה? לגמרי. כן? תחליף לחדר כושר, נייד, זול, זמין, שכניס את זה לאוטו, לכל מקום, לכל טיול, לכל פארק, לכל מצב. כמה אימונים אישיים היית עושה בשבוע לבן אדם? קודם כל, השאלה מאיפה הבן אדם בא ולאן הוא רוצה להגיע ומה היעד. אבל ברמת העיקרון, עדיף תמיד להתאמן 3 פעמים בשבוע, יום עבודה, יום מנוחה, יום עבודה, יום מנוחה. האימון הזה למעשה מצוין כתחליף לחדר כושר, הוא מעולה כעבודה על פציעות, שיקום פציעות וכן הלאה. אוקיי, אז את אומרת לי שכל העניין הזה הוא בעצם תחליף לחדר כושר. כן. כושר נייד, כן. חדר כושר נייד, זמין, קל ונוח. והכי כיף שיש, לדעתי. והכי כיף שיש. זו הדעה שלי. והכי כיף שיש. תודה רבה. תודה לך.